פרשת אמור. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. קדושת כהן בעם ישראל זו קדושה מיוחדת. ישנם דברים שמותרים לישראל לעשות, ולכהן הוא מקודש מעם ישראל. והתורה מגבילה אותו בכמה דברים לא לעשות. לנפש לא יטמא בעמיו, דהיינו כהן, אסור לו להיטמות למתים. אם נפטר מישהו, לא הולך ללוויה, לא הולך לבית העלמין, לא מתקרב למת. יש שבעה קרובים שכן יכול כהן להיטמות להם. וזה הסימן, רמז, המילה אבל. למה אדם שנפטר מישהו נקרא אבל? לרמוז על מי הוא מתאבל. אבל כותבים א', ב', ל'. יש חמישה קרובים מתחיל ב-א'. א' מתחיל אביו, אמו, אחיו, אחותו ואשתו, מתחיל ב-א'. ב' זה שתיים, בנו, ביתו, השם ישמור, למד, אבלות 30 יום. זה מילה אבל. אז כהן, אסור לו להתמות את המתים. אנו מצווים וכי דשתו עולה ראשון לתורה, מברך ראשון, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב והיה קודש, זה הכהן. אבל, איך התורה מתחילה? אמור אל הכהנים ואמר, אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. אמרו חכמנו, מה זה אמור ואמרת? לשון כפולה. רש"י כותב במקום, אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. דהיינו, הגדולים, האבות, המחנכים, להזהיר אותם על המצוות שהקטנים יעשו. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. להזהיר. אז יש כאן ביטוי בפסוק, לא רק אמירה רגילה, לחינוך הגדול, הלכת הקטן. עכשיו נשאלת, למה דווקא בכהן זה נאמר? אם זה רומז שכל אחד מחויב לחנך את הקטנים, אז זה גם ישראל, גם כל מחנך רגיל. ובאמת ברמב"ן הוא עומד בדבר הזה, והוא אומר, כאן זה בא לרמוז לא רק על כהן לבד, המושג של להזהיר, אלא כל אחד ואחד. אבא כלפי בניו, מחנך כלפי תלמידיו. אבל איך, למה התורה רמזה בכהן את הצורת המחנך? למה המחנך נקרא כהן? מאוד מעניין. אדם יש לו רכב, שולח תכף שלו לטיפול 10,000. הוא הולך למוסך מורשה. המוסך מורשה לטיפול, לתיקונים. אתה סומך על המוסכניק שייתן לך רכב טוב. אתה רוצה לשלוח את הבן שלך למחנך. להפקיד את הילד, את העתיד שלו אצל מחנך. מי המחנך הראוי? אתה בעצמך, אדם צריך שיהיה לו רב, עשה לך רב. מה המודד לרב שתוכל לקבל ממנו? יש פסוק, כתוב כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבקות הוא. כי שפתי כהן ישמרו דעת. כהן זה מחנך. ותורה יבקשו מפיהו, למה? כי מלאך השם צבקות הוא. אומרת הגמרא, אם רבך דומה למלאך השם, אז הוא ראוי לחנך, הוא רב. אם הוא לא מלאך השם, אז אל תקח אותו כרב עליך. כך אמרו חכמנו. פעם מישהו ראה איך נראה מלאך? איפה הכנפיים שלו? מה פירוש כי מלאך השם, אם רבך דומה למלאך? אמרו המפרשים, מה ההבדל במהות בין מלאך לאדם? אנחנו כבני אדם, עושים מעשים, עושים פעולות, כדי לקבל תועלת לעצמנו. כל פעולה שאדם עושה אותה, הוא יוצא לו מזה
תועלת אישית. המלאך הוא לא מתרומם, הוא עומד. המלאך נוצר לשרת את התפקיד שהם נותן לו נטו, בלי עלייה אישית לעצמו. האדם גם דואג לעצמו. אומר, אם תראה רבך, שדואג לעצמו, גם מוסר שיעור, אבל לא אכפת לו מהתלמידים. אכפת לו שהוא ידע יותר טוב, שהוא יתקדם. זה לא מלאך. אבל אם רבך, אתה יודע שכל כולו בשבילך, הוא עוצר, הוא מחנך, הוא ממתין, רק שתבין, הוא כמלאך שעומד לאחרים לשרת, כי מלאך השם צבקות הוא. מאוד מעניין, היה פעם בישיבת פונוביץ' הרב שח, גדול עולם היה, גדול ראשי הישיבות, הגיע חודש אלול, זה זמן פתיחה בישיבה, אולם מלא, ענק, נכנס הרב למסור שיעור, שיעור פתיחה על הגמרא שלומדים בישיבה, הביא איתו את כל המערכות, את הגמרות ואת הרמב״ם, את הראשונים, הוא נכנס, כל העולם מלא מפה לפה, והרב מסדר את הכל, הוא מתחיל למסור שיעור, את הגמרא, תוספות, לבאר, לשאול שאלה, כל טובי הראשים מתאמצים בשאלה, עומד בחור בשיעור א', צעיר, בכל 18, הוא לא יודע מה התנאים בישיבה, כי עכשיו הוא צעיר. כבוד הרב, יש לי שאלה, הוא שואל אותו. כולם מתפלים. הרב, כן, מה השאלה שלך? והוא שואל את הרב שאלה. הוא אומר לו, מה שאמרת, פירוש כזה, ברמב״ם, יש פירוש נוגד את זה. הרב עומד, עוד פעם מה שאלת, חוזר על השאלה, והרב עומד לפני כולם, גדול הדור. הוא אומר, רגע, הוא צודק. אתה שואל שאלה יפה, שאלה חשובה, ותדע לך, כל מה שרציתי להגיד, מערכה שלמה, הכל זה נמחק. אני צריך לחשוב מחדש על כל המהלך שלי. סגר את הגמרות, את כל מה שהוא הביא איתו, יורד מהבמה ללמטה לפני כולם. אומרים, זה השיעור מוסר הכי גדול שיש. אם הוא לא היה מחפש את האמת, הרב שח, מה היה אומר לתלמיד? אתה לא הבנת מה שאני אומר לך, כמו שכל מי שלא מבין, אומר ששני לא מבין. הוא חיפש את האמת, לא של עצמו. שאני אגדל, אני חייב למסור את כולי בשבילך. ואם אתה שאלת והיא שאלה נכונה בשבילך, אז אני עומד אחורה. זה אם רבך דומה למלאך השם צבקות. אתה שולח מחנך. את הבן שלך אצל מחנך. תדאג לדבר אחד. יסוד ראשון, מה הוא מחפש? מה המטלה שעליו הוא לוקח? אמור אל הכהנים בני אהרון. אבל עוד נקודה אומר חתם סופר. כתוב, אמור אל הכהנים בני אהרון. מה זה בני אהרון? מה הדגש כאן בני אהרון? אהרון הכהן, עליו נאמר ביטוי. אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות. מחנך צריך לעטוף באהבה תלמידים שלו. לעטוף אותם באהבה, בני אהרון. רב, מחנך, אבא לבן, אם לא מעניק את החום שלו הפנימי עד הסוף, זה חסר בתקשורת הנכונה. יכולים להרגיש, אם אתה נותן אהבה, או אהבה עצמית. אגב, אמור ואמרת, אתם יודעים שמילה אמירה זה לשון רכה. דיבור זה לשון קשה, כה תאמר לבית יעקב. אמירה זה לשון רכה, וידבר השם זה נקרא דיבור קשה. אמור ואמרת, תמיד תשתדל לדבר בלשון רכה, בלשון נעימה. זה סוד ההצלחה של מחנך. זה אמור אל הכהנים להזהיר גדולים על הקטנים. אבל אני חייב לומר פה איזה מדרש קטן. דברי חכמנו שפותחים את כל הפרשה הזאת. ואולי יש בזה הבנה עמוקה בדברים. חכמנו במדרש פותחים את הפרשה. מה זה אמור אל הכהנים בני אהרון? יש פסוק בתהילים י"ב. אמרות השם, אמרות טהורות.
דוד המלך, אמרות השם, מה שהשם אומר זה טהור. מה זה נקרא טהור? מה זה אמרות השם, אמרות טהורות? מה זה נקרא טהורות? אומר המדרש, משל למלך בשר ודם. הגיע המלך לעיר, מבקר בעיר, ברחובות, בשכונות, והוא עושה עצרות לפני כולם. רבותיי, אני אבנה לכם פה בתים, בניינים, סון המדרש, מרחצאות אני אעשה לכם פה, שיקום שכונות, יש כסף באוצר, אבנה לכם, אעשה לכם עיר לתפארת. ככה מבטיח המלך, וכל הקהל מריעים לו, הנה, איזה מלך אתה, בא לקראתנו. אומר המדרש, ישן לו ולא עמד. הלך לישון בלילה המלך, עשה מנוחה נכונה, ובסוף נהיה בישיבה עליונה. הלך לישון ולא עמד. היכן הוא והיכן אמרותיו? איפה ההבטחות שהבטחת? כי הבוקר עושים לוויה, מלווים גם את ההבטחות שלו. היכן הוא? איפה אמרותיו? מלך בשר ודם מוגבל. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן. יש פסוק בירמיה, כתוב, והשם אלוקים אמת. למה הוא אמת? שהוא אלוקים חיים ומלך עולם. הוא אלוקים חיים והוא מלך עולם. זה הביאור אצל הקדוש ברוך הוא, ההבדל בין בני אדם שהוא מוגבל לבין בורא עולם. ככה פותח המדרש את הנושא של אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. שאל שאלה קטנה, מה זה נוגע אלינו? מה נוגע האמירה שלנו, פנייה אלינו, באמירה לבורא עולם? הרי אתה אומר שהוא בלתי מוגבל. הרי בורא עולם הוא בלתי מוגבל. אלוקים חיים ומלך עולם. זה נקרא אמרות השם, אמרות טהורות. זה נקרא אמירה טהורה. אז מה אתה רוצה ממני, כאדם או כמחנך, נקרא לזה, כן? שאמירה שתהיה גם אמירה לעולם. איך האדם הכתוב? כי עפר אתה אל עפר תשוב. מה זה נוגע אלינו בכלל הפתיחה הזאת? פרט 18, אנחנו מתחילים בהתחלה, בחר ראשונה, מגן אברהם, מהחיי המתים, אל הקדוש, זה נקרא ברכות השבח, השבח לבורא עולם. אבל תמון כאן סוד אדיר, שגם האדם המוגבל, גם האדם שהוא היום כאן, מחר במקום אחר, גם האדם שיושן ולא קם, גם האדם יכול להיות ויש לו את היכולת ואת הכוח להגיע למצב אלוקים חיים ומלך עולם. אדם יכול להגיע, זה מדרש אומר, יש בך את הכוח והיכולת שאתה נקרא גם כן לעולם. במה? במדרש הלאה, בוא נראה. מדרש ממשיך, ואולי זה בא לתרס את הקושיה הראשונה. אומר המדרש הלאה, מה זה נקרא אמרות טהורות? מה זה נקרא אמירה טהורה? מה זה טהורות? תו בחזל, מצינו שעיקם הקדוש ברוך הוא 8 אותיות ולא הוציא דבר מגונה מפיו. התורה שלנו יש לה כל אות, כל תג, כל טעמי המקרא, זה מרמז על דבר. אין דבר מיותר. יש פה 8 אותיות מיותרות. התורה מצינו שהקדוש ברוך הוא עיקם 8 אותיות מיותרות. כתב אותם לא לצורך. מה המטרה? ולא להוציא דבר מגונה מפיו, שנאמר, מן הבהמה טהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה. מה אתה אומר? ומן הבהמה אשר איננה טהורה? תגיד טמאה וגמרנו. לא, להגיד טמאה זה לא טוב. התורה מעדיפה, למדנו, להוסיף 8 אותיות, לא להוציא דבר מגונה מפיו.
הלאה כתוב, מקום אחר, עיקם הכתוב, שתיים ושלוש תיבות בתורה, כדי שלא להוציא דבר של תומעה מתוך פיו, שנאמר, מכל הבמה אשר לא תהורה. לא כתוב תמיעה. או, יש כאן דבר חדש. על זה נאמר, אמרות תהורות. מה זה נקרא תהרה? תהרה פירוש הוא שהדיבור שלך לא יצא לא דבר מגונה בדבר טהור. אז אם אדם שומר את פיו בדבר טהור, בדבר שלם, האדם הזה, הדיבור שלו הוא קו יכול כמו בורא עולם, שעליו נאמר השם אלוקים אמת, אלוקים חיים ומלך עולם. הדיבור שבך, הגוף שבך, זה נכון, הוא מוגבל, אבל הדיבור שבך. וכתוב באמת בתרגום על הפסוק, ויהי האדם לנפש חיה. מה זה נפש חיה? רוח ממלא לה. הדיבור שלך הוא נשאר נצח, הוא לעולם. ומי שמעמיק בדברים, זה חייב להיות ככה. הרי התורה היא נצחיות, לא? התורה היא נצח. התורה היא זה בלי סוף. התורה היא נצח. איך אדם לומד תורה? בדיבור שלו. אם הדיבור שלך הוא טהור, הוא טהור, אתה שומר, משתדל לא לדבר דבר לא נכון, לא לשון הרע, דבר מגונה, לא דבר תמה. אדם שומר את פיו, את דיבורו. האדם הזה נהפך להיות בגדר שפונים אליך, כמו שבורא עולם, כך אתה. זה אולי הרמז. קדושים תהיו, כי קדוש אני. אמרו חכמנו, יכול כמוני, אולי כמוני תהיו? בדיבור שלכם. רבותיי, דיבור האדם זה כל האדם. אז אם כן, יש באדם שתי חלקים. הגוף שהוא עפר, והנצחיות שבו זה הדיבור שלו, הדיבור שלו. ובאמת, נסתכל טוב ונראה, אמרו חכמנו, למה, בזכות מה נגלנו ממצרים? על מה נגלנו מעם שלם? כתוב במדרש על שלוש דברים, שלא שינו שמם, את השם שלהם. אברהם, יצחק, יעקב, לא שם לועזי, לא שינו לשונם, דיברו עברית, ולא שינו לבושם. וסימנח, יש שם, יש על זה רמז כתוב, בטח בלב בעלה, ושלל לא יחסר. לב, זה התורה נקראת לב, למה? אות הראשונה בתורה זה ב' בראשית ברא אלוקים. אות האחרונה היא בתורה היא למד, לעיני כל ישראל. בטח בלב בעלה, בורא עולם, נתן את הלב, את התורה לעם ישראל, למה? ושלל לא יחסר. מה זה שלל ראשי תיבות, שלל ראשי תיבות? שין למד, למד, שין זה שמם, לבושם ולשונם. מה, רבותיי, זה הקנה מידה שנבחרנו לצאת ממצרים? אם הלשון הוא שלם, הלשון הוא טהור, זה מראה על מהות פנימית. כן, זה הערובה שאתם יכולים לקבל תורה. זה הערובה היחידה שיכולים לקבל תורה. אז אם כן, אמרות השם, אמרות טהורות, זה לא, זה לבדה, זה לבורא העולם, אבל זה גם לנו. איך הפה שלנו? אז מה זה מחנך או אבא? מה אתה מדבר מהפה שלך? פה שלך טהור, השני ישמע אותך. למד תורה עם הפה לא טהור, לא יכול להעביר הלאה. סיפרו פעם בירושלים, אצל רמי בריסק, שיום אחד מגיע יהודי מחוץ לארץ, מאוד מכובד, אמריקאי עם זקן ארוך, מאוד נכבד. והוא רצה לדבר דרשה בשבת אצל הרב, לפני כל הקהל, זה מקום מרכזי מאוד. הוא לא גבאים, פה לא מדברים, לך לרב, שיראה מי אתה ויאשר לנו. הוא בא לרב בריסק, הרב מדבר איתו כמה מילים, מרגיש שהוא יש לו דעות לא הכי טובות. לא מתאים הדעות שלו לספר פה, לדבר פה בין הקהל. אמר לו, שמע, אני אצלנו לא מדברים. לא מדברים. כבוד הרב, למה לא? אמריקאי, למה לא? אני רוצה לדבר דברי תורה, ואני מבטיח לך. אני ארשום לך על דף. פסוק בתורה, בראשית ברא אלוקים. פירוש רש"י, אני אחזור רק על דברים שכתובים, בכל רם, מה החיסרון שבזה? ואמר לו, אם אני אגיד מילה אחת מיותרת שלא כתובה, זרוק אותי באמצע. אומר לו, סלח לי, אתה לא תדבר, גם דברי תורה. ולמה לא?
תגיד לי, בוא נגיד לך, שב. לא תשמע אותו שאומר לרב. איזה מקרה בהלכה שאדם קנה פרה, הביא שוחט, שוחט צדיק וירא שמיים, את הפרה שחטו, סכין כשרה, הריאות למהדרין, הבשר כשר לכל הדעות, ובכל זאת, אסור לאכול את הבשר הזה, הוא בשר הטרפה. איך זה יכול להיות בשר טרף? תגיד לי. אומר לו, השוחט, השוחט למהודר, צדיק, על פי הפשט, בשר מהודר. ובכל זאת, הבשר הטרפה לאכילה. אני לא יודע, אני נגיד לך, אומר לו הרב, כשהתבשל בסיר טרף. בשר מהודר שמתבשל בסיר טרפה, נפח טרף. אמר לו, דברי תורה זה כשר. אבל תראו לי באיזה פה זה עובר, מי מבשל את זה? מה אתה אומר לי? אתה תגיד רק דברי תורה. נכון, או שאלה מי אומר? איך אתה תדבר, איך תנגן, איך תגיד? אם זה עובר בסיר טרפה בפה טרף, גם ההבנה טרפה תהיה להיות. הוא שמע ככה, וזה אומר המדרש. רבותיי, יראת השם טהורה עומדת לעד. אם יש לך יראת שמיים, התורה תעמוד לעד. בלי יראת שמיים, איך זה יעמוד? יראת השם טהורה עומדת לעד, טהורה. אם אפל אותו, איך יהיה טהורה? יראת השם טהורה? אני שמעתי. מרב מרדכי אליהו, שלו רפואה שלמה. שיום אחד, ככה סיפר לנו, באו לפניו לדין תורה בירושלים. דין. שתי אנשים. אחד חכם בירושלים. ומי היה הנתבע? יהודי. פשוט מוכר במחנה יהודה בננות. יהודי. עם קסקט. יהודי שמוכר רק בננה. שם זה יש לה כל מיני. שם לא משהו אחר בלבד. זה לא מוכר. באו לדין תורה. חכם בירושלים. על תביעה כספית. זה טוען ככה וזה טוען ככה. הרב שומע. אומר, טוב, הלכה למעשה, החכם הוא זכאי, ואתה, תן לו את הכסף. הוא אומר, סליחה, כבוד הרב, על מה אתה מסתמך? מה אשמח? רוצה לדעת, מגיע לי, מה צחקתי, מה אני אגיד לו? מה אני מסתמך? אמרתי, כן, יש שח. שח זה אחד הפוסקים הגדולים, שכותב בחושן משפט, סימן כך וכך, והוא אומר לו, כן, הוא אומר לו, כן. מה השח אומר? אומר לו, היהודי הזה? אז הוא אומר, הרב אומר לו, השח אומר כך וכך וכך וכך, לפי זה יוצא שאתה חייב. אומר לו, סליחה כבוד הרב, גמרת? הפירוש בשח שונה. הפירוש בשח לא כמו שאתה אומר אותו. הפירוש הוא אחרת, ההסבר הוא אחר. הוא רוצה להסביר לי, פירוש חדש בשח. שומע לפני עומד יהודי מוכר בננה? מוכר שס. התחיל להגיד לי, רגע הרב. ובמקום אחר זה ככה גם כן. מראה לי ראיות. תוך רבע שעה אמרתי, טוב, אני שומע, אמרתי, שמעתי, התשובה לא היום, התשובה תהיה מחר הפסק, נקפיא אותה בינתיים. באתי לבית, אמרתי את המעין, הוא אומר, ככה סיפר לנו, התחילתי ללמוד מחדש, את הגמרא, את הסוגיות, ולהתעמק בדברים, ועוד פעם, הוא צודק. המוכר בננה צודק. הוא צודק. בבוקר באו אליי בחזרה שתיהם, אני לא הראיתי לו כלום, נו, והתחלתי לדבר אותו בלימוד, ואמרתי את אדוני, אתה צודק. ועוד ראיתי שעומד לפני אדם שהוא אדם מבין עניין. דיברת דברים אחרים, הוא שולט. חושב משפט פה, יורד עכשיו, שולט, בפסק, בפרק. תגיד לי, מתי למדת את זה? אומר, לפני 10 שנים למדתי את זה. עם מי למדת? אומר, יש לנו קביעות כל יום, לומדים אחרי ערבית, 3 שעות, עם הרב יעקב מוצפי עליו השלום, היה בדין בירושלים, עדה חרדית. אחרי צאת ערבית, לומדים 3 שעות, ולומדים את זה. מה, ואתה זוכר מהלימוד 3 שעות שלמדתם אז? אמרו לו, כן, מה הבעיה? אמרו לו, למה? אם המוסר הוא צדיק, הוא ירא שמיים, יראת השם טהורה עומדת לעד. הוא אומר, ולמדו את זה בדקויות של דברים. יראת השם טהורה. אתה רוצה ללמוד מרב תורה? התנאי הראשון, שהפה של הרב יהיה קדוש, טהור.
אבל התורה היא קדושה, זה נצח. אבל גם אדם, כשהוא רוצה לחנך את הבנים שלו, למה הבן לא שומע עליה? הוא שואל את עצמך, כי אתה לא שומע על עצמך גם. למה הבן לא שומע לך את התורה? כי אתה לא, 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 לא רואה את היסוד, התכלית של תורה זה להעביר בנצח. הוא יותר עמוק, טוב פסוק, טוב לי תורת פיך. אמרו חזה, מה זה טוב לי תורת פיך? רבותיי, כשאדם יושב ולומד תורה, מה הוא עושה עכשיו? הוא מעלה את הדימות תורה שהוא לומד, לקדם מצב שהשם שמח בתורה שלך, והקדוש ברוך הוא חוזר על לימוד שלך. אומר דוד המלך, טוב לי שהתורה תהיה תורת פיך, תורה תצא מפיך שאתה חוזר על לימוד שלי. וזה גמרא כתוב, כתוב בתהילים. כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהיה יום המעלה. בתחילה נקראת תורת השם, תורה של השם, אחרי נקראת תורתו יהיה. תורתו שלו, אחרי שאדם לומד תורה, הוא הופך את התורה שלו לנצח, לעצמו. אז אם התורה שהיא נצח, התנאי היחידי שיכול להוות נצח, זה הדיבור שלך. ואם הפה לא טהור, מה שווה כלום? יראת השם טהורה עומדת לעד. אז תן לעצמך קודם כל את החינוך הנכון. אתה אומר לבן תלמד תורה? אתה קודם כל שיראה שאתה לומד, שלך אכפת לך. אמרת מילה, תגיד אותה, תיישם אותה, עם הדיבור של אדם פגום. למה צדיקים, כל מה שאומרים זה מתקיים, צדיק. מה שמברך זה מתקיים, למה? כי כל מה שהוא אומר הוא מקיים. זה נצחיות. ולא נראה דבר קל, הפגם בדיבור. אמרנו הרי, הפרשה מתחילה לנו, אמור על הכהנים, זה מחנכים. סוף הפרשה דיברה על דבר מבהיל. קרה טרגדיה בעם ישראל. טרגדיה, סוף הפרשה כתוב פרשה נוראה. כתוב פסוק, כשהפסוק מדבר פה, פלא גדול. ויצא בן אישה ישראלית. והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה. רבו שתיים. מי היו שרבו ביניהם? בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי. שעת נזש פה. ויקוב בן האישה הישראלית את השם, ויקלל. מה זה ויקוב את השם? כך שכותב, שם המיוחד ששמע בסיני. שם של בורא עולם שהוא שמע אותו עומד אדם, ומקלל את השם. דור דעה בתוך המדבר. מה קרה? מה קרה? ויצא, יצא מעולמו. מדרש אומר, ויצא איש הביניים, כמו גוליית שיצא. מקלל! על מה ולמה? מי הוא היה? מאיפה זה... האורחיים אומר, מאיפה יצא העגל הזה? הלשון שלו. אז בואו נראה פשטות, כתוב, ויצא בן אישה ישראל והוא בן איש מצרי. מה זה אישה ישראל והוא אבא שלו מצרי? אמרו חכמנו במדרש. יום אחד היה מצרי, הנוגס, השוטר, רואה, עושה ביקורת, והוא רואה אישה מאוד מצא חן בעיניו. היא נשואה, מה לעשות? מה עשה אותו מצרי? לקח את בעלה, ואמר לו שיעבוד בשבירת לילה. יעבוד בלילה. והוא בא במקומו לערב לבית, והתעברה ממנו האישה הזאת. ויצא הבן הזה. התורה מספרת שמשה רבנו ראה שתי אנשים רבים, והיקה את הגוי. מי המצרי הזה? ואיפן כה וכה, אותו מצרי שבא על היהודיה הזאת, כן? משה ראה שלא יצא ממנו כלום רשע מרושע, משה הרג אותו, שם מפורש. איזה שם כתוב בשם מבית, לא משנה. אז הוא נשאר, הבן הזה, שאביו משה הרג אותו. רבותיי, נחשוב לבד. איך יוצא כזה בן שמקלל את השם? איך יוצא? ויש סיבות למה, כי לא רצו שיהיה איתם ביה במחנה עם ישראל. איך יצא? הייתי אומר פשטות, אבא שלו רשע, אבא שלו מצרי, בעל אשת איש, הרבה סיבות. אתה אומר דבר אחר, ושם אמו, שלומית בת דברי למתי דן, הוא דבר חדש. מה התורה אומרת את השם של אמא שלו, מה אכפת לנו, ושם אמו שלומית בת דברי? שלומית? הוא אומר, שמה נקרא שלומית?
דהבת פטפטה, אתה מפטפטת, שלום עליך, שלום עליך, שלום עליכון, על ישראל, הרבה זה בדהון. שלומית אומרת שלום לכולם. מה זה בת דברי? היא לא הייתה בת דברי. לא, היא לא הייתה בת של דברי. מרשי, בת דברי, אומר רשי, דברנית הייתה. כאילו היא בת דברנית, שלומית בת דברי, כולה חטיבה של דיבור. אומר רשי, לפיכך כלכלה. אומרת שלום לכל אחד. שלום לך, שלום להוא. מה את מתפטפטת? השני מסתכל, חושב דברים אחרים. אז במצרים שהיא דיברה גם עם אותו אחד, אומר, יש פה אישה שהיא אומרת שלום לכולם. שתגיד גם לי שלום מקרוב. ואז היא קלקלה איתו ביחד. רגע, היא דיברה, אז מה יצא מזה? מהדיבור הלא מבוקר שלה, יצא לה בן, שבדיבור שלו הוא מקלל את השם גם כן. התורה לא אומרת, מעריכה אביו היה רשע. לא, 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 לא מעריכה. אמו, הדיבור. רואים פה עוד משקל עצום לכוח הדיבור הלא נכון. איפה זה עומד? הכוח הדיבור הלא נכון יוצר מצב שיצא בן כזה עד כדי כך. כמה אדם צריך להבין שכל העמל של האדם על הדיבור שלו, לשמור את הדיבור. שומר פיו ולשונו. שומר מצרות נפשו. הרב חיים כותב, דבר מעניין, למה לא הוזכר שם האמא בהתחלה? שם אמו, תגיד בהתחלה גם, למה בסוף? למה הוזכר בסוף? הוא אומר שבהתחלה לא ידענו אם היא אכפת לה מהבן הזה, אולי הוא רשע באמת, שילך. הוא אומר, חייך שהיה חייב מיטה, היא רחמה עליו. אתה לרחם עליו. את מרחמת עליו. סימן שאתה אשמה בזה גם כן. אתה אשמה בחלק הזה. לכן שם אמו. טוב, הייתי גשם מחזרה. אם כן, ראינו פה דבר עצום, שכוח הדיבור שבאדם, זה הכוח שנשאר לנצח. הגוף של האדם הוא מוגבל. הוא מוגבל, הוא מוגבל, הוא מוגבל. אז כמה אני צריך לדעת להשקיע בעיקר, לא בדבר הזמני הזה, בגוף הזה שיש שם ולא קם, להשקיע בכוח הדיבור שלך, בנצח, דבר שיר לעולם, בלימוד תורה שאתה מדבר הפה, איך אתה יכול להתפלל, לבקש אם מדבר לשון הרע, נאמר מילים לא נכונות, או מילה לא הכי טובה? כתוב פסוק, אומר שלום המלך. מצרף לכסף, וקור לזהב, ואיש לפי מעללו. כשאתה רוצה לבדוק כסף, כמה יש בו כסף זך. יש כלי שבודקים את הכסף, מצרף. מצרף זה מין פתיליה קטנה עם כלי, ומתיחים את הכסף ויודעים כמה יש כסף טהור. מצרף לכסף, קור לזהב, גם לזהב יש אפשרות איך לבחון כמה זהב נקי יש. זה 24 או 14, כן? איך בודקים אדם? אתה רואה אדם חליפה, מעונה, מחוית, איך לבדוק מהו? ואיש לפי מהללו, את מי הוא מהלל, על מי הוא מדבר? על צדיקים הוא מדבר או על דברים אחרים? ואיש... אתה בודק את הפנימיות של האדם לפי מהללו. את מי הוא מהלל? על מי הוא חושב לדבר? לכן צדיקים, המעלה שלהם, זה לא הגוף, הוא גוף חלש. הדיבור שלהם, ככה אמר, ככה נהיה. צדיק גוזר, כמו שמחו מקיים. למה? שלא מוציא צדיק מפיו דבר לבטלה. אין דבר לבטלה, לא מוציא מפיו. סיפרו לי, שלא מזמן, היוו לרב קניבסקי, כלי ראשון. יש אישה שהביאה לרבנית תפוזים. תפוזים, פרי הדר. ואמרה שהרב יעשר את זה ויהיה אפשר לאכול. טוב. אותה אישה מספרת, כעבור יומיים, אומרת לרבנית, את יודעת, הרב הבאת לו תפוזים והוא לא רצה לאכול. והוא אמר, יש בזה חילול שבת. שבת חילילו בזה. והוא אומר, אתה לא יודעת מה הכוונה, רב ככה אמר, אז הוא אמר, חילול שבת. היא נבלה, מה שבת? מה חילול שבת? אני אבדוק את זה. חל הבית, המקום ששם כתפו את זה, איך היה בדיוק התפוזים, מי כתב אותם, התברר לה שיש לה בבית עוזרת פיליפינית, עוזרת, והיא כתפה את זה בשבת. בשבוע. כתפה את זה בשבת. זה חזר הרבנית, כן, כן, נכון.
נכון הרבנית, אמת. טעות, טעינו, ולא ידענו, הרבנית פיליפינית כתפה בשבת. על התפוז הוא מרגיש ויודע. מי מראה? אדם שהוא טהור, שהוא תדיק, ירא שמיים. כזה מראים לו הכל. לכן כל מה שהוא רואה, כל מה שהוא אומר. יראת שמיים, השנה הזאת. ערב פסח היה, שפו את החמץ ביום שישי בבוקר. שפו את החמץ. סיפרה רבנית קניבסקי. הרב שם בחר בלילה. הרב שעון. בשעה שתיים היא קמה, היא לא רואה אותו בחדר. הוא לא נמצא בחדר. שמאלה, ימין, הרב לא נמצא בחדר. לא נמצא. איפה הוא הלך? שתיים בבוקר. מסתכלת בחוץ, הוא רואה שהוא עולה. לא מדרגות. אמר, כבוד, איפה הלכת? אמר, למה זה איפה הלכתי? תראי, מחר בבוקר צריכים לשרוף את החמץ, מחר בבוקר. וכתוב במגן אברהם ששורפים את החמץ עם הלולב שהשתמשו בו בסוכות. לולב, זה מהעץ, שורפים את החמץ ביחד. וקמתי, פרטי שהלולב לא נמצא במקום ששמתי אותו. וחשבתי שאחד הילדים זרק אותו להשפעה כנראה, בטעות. ואמרתי, איך אני יכול לישון שהעירייה תפנה את ההשפעה מוקדם בבוקר, והלולב שלי שם יהיה? אז ירדתי למטה לחפש בפח האשפה את הלולב. לחפש את הלולב באשפה. מהאשפות ירים אביון. אמר לו, לא, שהוא השליח הרב. טעינו להגיד לך, הלולב נמצא במקום, על הארון, במקום אחר הוא נמצא, לא כאן. לקחת למקום, ניקיין, ושמת במקום, תראה את הלולב. אה, הוא זה נרגע. הוא ירד בלילה לחפש. היא בבוקר סיפרה זה לבנים שלה. סיפרה. באו אליו, אבא, מה ככה, מה קמת בלילה להלולב ולחפש באשפה? מה, מה, זביכי קל בעיניכם? כתוב מגן אברהם שיש עניין לשרוף, נוהגים לשרוף את החמץ עם הלולב. מה זה, קל בעיניכם? מה, אתם מתפלאים על זה? מי יחשוב על כזה מצב בעולם? יראת השם טהורה, אם זה טהור זה עומד לעד, בכל מצב, זה גם לעד, בכל מצב, אין לילה ביום, בסדר? יש אנשים, הוא ירא שמיים, כמה שעות זה הכל. אחד אמר לי, פעם הוא שומר שבת עד מנחה. מי מנחה הוא כבר לא יכול לשמור שבת. יראת השם טהורה עומדת לעד זה בין ביום, בין בלילה, לא משנה איזה מצווה, מצווה גדולה, מצווה קטנה. יראת שמיים. מי שיש לו יראת שמיים, אז הפה שלו הוא קודש. וכשהוא אומר, למישהו שעבר ניתוח ראש, אחד מהגדולים פה בבני ברק, היה לו בעיה, בעיה בגזע המוח, ועמד לעבור טיפול בתל השומר, הוא מבקש ברכה מהרב, יום לפני הניתוח, אומר לו, איפה אתה עובר את הניתוח? אומר לו, בתל השומר, לא, לא, לא פה, לא פה, תעשה זה בחוץ לארץ. מה חוץ לארץ? פה כל יום זה קריטי. אומר לו, כבוד הרב, יש פה כבר תוכניות, הכל מוכן. אומר לו, נכון, תעשה בחוץ לארץ. אותו רב התפלא. אז הוא קרא לפירר, שהמומחה הגדול שיבוא הסביר לרב את, את חומת הדבר ואת המקום. פירר מגיע לרב חיים קניבסקי. הוא אומר לו, כבוד הרב, יש כאן בתל השומר מומחה עולמי לגזע המוח. הוא מסביר לו בהרחבה כמה צריכים וטוב שפה יעשה. הוא גמר, אומר לו, כן, תעשו בחוץ לארץ. גמרנו, חוץ, נגמר, אין מה לדבר. אומר, לא הבנו למה. ומחדש. בית חולים, לאתר את הרופא, מוחב, חוץ לארץ, הכל מחדש, ככה הברצה. לא מבינים למה ואיך. אומר, הוא הגיע לשם, ושם עושים טיפול בדיקות מחדש, מחדש. ואז גילו סוג המחלה שיש לו, היא שונה מה שכאן גילו. וקיפל טיפול בהתאם, ויצא מזה, חזר לארץ בריא בשלם, חרם מפוסם פה בני ברק. עשה מסיבת הודעה לשם ואמר, תראו, כאן גילו את הסוג המחלה, אבל זה היה שונה מהאמת. שם גילו את זה, והבנו למה הרב ככה אמר. הרב יודע בדיוק דברים דקים שבדקים, איפה זה עומד? למה? מי ששומר את פיו, יראת השם טהורה, היא עומדת לעד. עומד תמיד כל הזמן. אז אפשר גם לראות ולבדוק. למה יראת שמיים?
אמור אל הכהנים ואמרת עליהם, שאמירה תהיה אמירה בשלמה, אמירה מושלמת. מה זה אמירה? אמרות השם, אמרות טהורות. אז אי אפשר לבוא או לשמוע תורה, יש שם כל מיני רבנים, וכולם, כל אחד בכיוון שלו, אבל תבחר לך כדי לזכות להגיע לתורה אמיתית, מי שירא שמיים. מי שלא ירא, אלו ירא שמיים, לא שייך שישדר לך ותגיע לדרגה הנכונה של נצחיות של תורה. תורה זה כנצח. אני ראיתי בזה מקומות שעושים בחוזה, מקבלים מלמד בתלמוד תורה, אחד התנאים שם, שכותבים לו שם, תחתום, חוץ מזכורת ושעות עבודה, שללך תטבול כל בוקר במקווה. ולמה? אם הוא טובל במקווה כל יום, הוא מקבל טהרה, כי הרמב״ם כותב שהמושג של טהרה דבר עליון, זה לא דבר של טיט שנדבק בידיים. אדם טהור יוצא מפיו. יש כאלה עושים, גם אני רק מדגיש, לכל הפחות שאדם ידע מה זה נקרא קדושה וטהרה. עסק התורה צריכה טהרה להיות. והלאה רבותיי, דיברנו על כהונה. והכהן הגדול מאחיו. תורה מדברת על כהן הגדול מאחיו. רבותיי, מה זה נקרא כהן הגדול מאחיו? מה זה גדול מאחיו? במה? בכמות, בגובה, ברוחב. איזה התייחסות שהתורה מדגישה, והכהן הגדול מאחיו. תראו, למה נקרא שמו כהן גדול? שהוא גדול בחמישה דברים. בחוכמה. חכם, זה הרי ברור. בכוח, גיבור, חזק. בנוי, צורה חיצונית, שיראה צורה מתאימה. בעושר ובשנים. אומר המדרש, בכוח, שהוא גיבור. בואו ראה, אהרון כשהניף את הלוויים, 22 אלף הניף ביום אחד. איך הניף 22 אלף הרים אותם? אומר המידע, שלושת המרים אותם, כן? איך המניפם? מוליך ומביא, מוליך ומביא, מעלה ומוריד, כמו הלולה בדיוק שעושים, או שענות. מוליך, עלה ומוריד, כל הכיוונים, 22 וכולי. המידע שמעריך שכהן גדול מאחיו צריך שיהיה גם, אחד הדברים שיש לו זה גם בכוח. רבותה, מה זה כוח? כולם מבינים, לכאורה, זה כוח פיזי, נכון? כוח, שהוא גיבור, לא? גיבור. רבותיי, מאוד מעניין. כתוב ברמב״ם. הרמב״ם שמתייחס ליסוד הזה של כהן גדול מאחיו, אין הנבואה חלה, אלא על חכם ראשון. גיבור במידותיו. לא מידות הגופניות שלו, למידות של הפנימיות שלו. ולא יהיה יצרו מתגבר עליו מעולם, אלא הוא מתגבר על יצרו. הרמב״ם אומר, מה זה נקרא גיבור? לא כמו שאתה מבין, כפשוטו גיבור פיזי, לא. איזו גיבור הכובש את יצרו, זה גיבור. ובאמת, הקשו על הרמב״ם שאלה עצומה. איך אתה אומר גיבור? זה בדברים של יצר הרע, הוא מתגבר. הלו כתוב מפורשות, שגיבור זה יש בכוח פיזי, יש לו פיזי, כמו שראינו בגמרא פה, בנדרים, שהוא הרים הכהן, אהרון הכהן, את הלוויים, 22 אלף, גיבור פיזי. הכספי שעומד בזה כבר, עמדו בזה אחרונים רבותה, איך הרמב״ם לומד, שגיבור זה נקרא לא גיבור בפיזי, אלא גיבור שמתגבר על יצרו. רבותיי, הרמב״ן כותב, וזה יסוד לכל אחד. כל אדם צריך לדעת שתמונים בו כוחות. צריך לדעת, יש לו כוחות, רק הוא לא מגלה אותם. כתוב שהקימו את המשכן. מי הקים את המשכן? זה אנשים שעבדו רק ביוונים, במצרים. כתוב, כל אשר נשאו ליבו. מה זה נשאו ליבו? אנשים באו אל משה רבנו, אנו מתאימים להיות עובדים במלאכת הזהב, במשכן, בצורפות. אבל אתה לא יודע כלום. אומר לו, אני מרגיש בעצמי שאני יכול. נשאום, ויגבה ליבו בדרכי השם, ויגבה ליבו. הרגישו בפנים, אני יכול להגיע. ובאמת עבדו, וראו פתאום עולם אחר. הם מצליחים, והם עושים.
אדם צריך להאמין שיש לו כוחות. לא רק כוחות של עשייה. יש, אם אדם רוצה, ורוצה באמת, רגע, שתי חלקים. הוא יגלה את הכוחות התמונים בתוך הבמידות שלו, וגם אם הוא ירצה, גם דבר שבצורה פיזית קשה לעשות, הוא יעשה אותו. כתוב בתורה פסוק, אחד הראיות, יעקב אבינו, כשבא, הרי יצא מישראל, הלך לפדן ארם, הגיע על הבאר, והוא רואה שם אבן גדולה על פי הבאר, אבן ענקית גדולה. אז הוא שואל, למה אתם לא משקיעים את העדרים? הוא לא אפשר להרים אבן גדולה, מחכים שבו כל הרועים ונרים יחד. כתוב, ויגל את האבן על פי הבאר. יעקב ירים את האבן. רש"י כותב, כמו שמרים פקק מעל צלוחית. איך זה? איך ייתכן? אתה מרים פקק? פקק זה, בוא נתרגם. זה אבן. צריכים כמה אנשים ביחד. אם אדם רוצה, ורוצה באמת, אין דבר בעולם שמעכב בעדו. סיפר רב חיים וולוז'ין. היה לו אח, גאון אדיר, כולו רב זלמן וולוז'ין. אח גדול, ענק בתורה. והוא אומר שהוא היה גדול ממנו בתורה. פעם סיפור שהוא היה יושן, רב זלמן היה יושן, רצו להעיר אותו, אמר להם הגאון מבין, אל תעירו אותו. התורה כולה מונחת כאן. להבין מה מדובר פה. ואח שלי היה יושב ולומד כל הזמן. כל אחד אני בא אליו לחדר, אני רואה שהוא הולך וחוזר בלילה, כל הזמן, הולך ולומד, לומד, סוגיה. בבוקר אני בא אליו, מה אני רואה? דבר מוזר. היה ארון קיר ענק! ארון קיר ענק. וארון של פעם, זה, כל העץ היה כמו גזע של היום, לא הכל סיבית. אש כבד. וארון מונח באמצע החדר. אמרתי לו, אח שלי, אחי היקר, מי הרים את הארון לכאן? אומר לו, אני. מה פתאום, מה רצית? בוא תראה, פשטות. למדתי גמרא, ונתקלתי באיזו שאלה מאוד חשובה, ואכפת לי, אין לי תשובה על השאלה הזאת, ונזכרתי שספר מסוים שהוא מדבר על זה. בספר נמצא בקיר, והארון מסתיר אותו. אז מה עשית? אני רציתי לדעת. באתי לארון, וגררתי אותו. אין צריך לדעת, הנה הספר נמצא, הנה, זה הספר נמצא פניי. והסתכלתי לראות, אח שלי, אין לו כוח ללכת בקושי. אבל כשהוא רוצה משהו, כשהוא רצה למצוא את התשובה, את ההסבר, את הספר שזה כמו בנפשו, הוא מגלה כוחות עצומים בתוכו. הכהן הגדול מאחיו, יש בך כוחות גדולים, אבל תרצה. פעם מישהו אמר, לגנב, זה לא מישהו יודע לגנוב, מישהו גונב. לא יודע לגנוב. למדן, לא מישהו יודע ללמוד, מישהו לומד. אם אדם רוצה, אבל אתה תעשה, שאכפת לך. טוב, תגלה ככה, שאתה חי. הרי לפעמים אדם יראה, לפעמים, שהוא לא יכול להרים חבילה של 20 קילו, כן? כשפורץ שריפה בבית שלו, שריפה, הוא מרים גם 100 קילו. מה קרה? איך פתאום אתה מתגלה לך? אתה... יש בך כוחות, אתה תמיד אתה עייף, אתה עצלן, אתה לא רוצה, לא אכפת לך הרבה. אבל כהן גדול, מה זה כהן גדול? שאצלו אין קטן, הכל גדול. הוא ראה את הכל בגדות. הכהן הגדול מאחף. אצלו זה בגדר אש, שורבת כל הזמן. זה הכהן הגדול. הוא לא הולך על קטן. לכן אצלו הכל יכול להרים. אם צריך אז הוא ירים. הוא ירים, לא נס, טבע. 20 משתנה, שיהיה כמה שיהיה. יש כוחות בדם. אומר המדרש, דבר פלא גדול. אומר שלמה המלך. שלמה שירא אחר מכל האדם, אז הוא פנה, והוא בנה, והוא ראה עולם שלם, ראה עולם שלם. והוא כתב על כל סוגי האנשים. כתוב פסוק, במשלב, לך אל נמלה עצל, וראה דרכיה וחכם. אומר לה עצל, לך לנמלה ותראה. אשר אין לה קצין ומושל, אין לה לא בעל הבית ולא רסרה, אין לה קצין ומושל. תכין בקיץ לחמה. בקיץ היא מכינה את האוכל שלה. אגרה בקציר מאכלה. כשקוצרים את השיבולים, אז היא מכינה לחורף את האוכל שיש לה. אומר השלום המלך, לך אל נמלה עצה, לך. תראה איך שהיא הולכת. איך הנמלה רצה, אה? בתנועה כל הזמן, כל הזמן, הולכת.
אז כל הזמן. רבותיי, כמה הנמלה חיה? 6 חודשים. אמרו חכמנו, מי שאין לו עצם, חי 6 חודשים. מחקר בתלמוד. כמה המזון שלה מספיק לה? חיטה במחצה. מספיק לנמלה, חיטה וחצי לחיות, זה הכל. כמה היא מכינה לעצמה? הוא אוגרת ואוגרת ואוגרת. אמר רשבי, אמר, פעם מצאו אצלה, פתחו איזה מין מחסן של הנמלים, 300 קור. איזה כמות אדירה. אומרים לנמלה, למה את אוגרת הרבה חיטים? אומרת להם, שמה יגזור עליי השם חיים. אולי אני אחיה עוד, השם ירצה, לא 6 חודשים, 60 שנה. אני צריך אוכל. יגזור עליי חיים, אז אני מכינה. כמה את יכולה? מספיק, מחיטה וחצי. אולי יגזור עליי חיים? אולי! ואז מה? צריך אוכל. אמרתי פעם שאלה פשוטה. אם יגזור חיים, תלך גם אוכל, לא? מי שיגזר חיים, תלך גם אוכל. מה את מכינה? פושו אחר, היא אמרה. מה קורה אם תן לי חיים, אומרת הנמלה? חיים, תחי. מה אני אעשה? אני אשב ועסוק בתורה, לא? אשבח אותו, אעשה מצוות, לא? אז אני רוצה שיהיה לי אוכל בצד, שאני אוכל לעסוק, לא לאסוף אוכל עלה, רק לאסוף קדושה לקדוש ברוך הוא. יגזור עליי חיים. לך אל נמלה עצל הורה. תראה את הנמלה, איזה כוחות יש לה. כוחות אדירים יש גם באדם. זה הכהן הגדול מאחד. כל אדם, או שהוא נשאר קטן, או שהוא גדול. כתוב אצל משה, וכתוב, ויגדל משה ויצא אליך. ויגדל משה, מה? כולם גמדים? מה זה אדם גדול? לא מחכה לרגעים, לדקה האחרונה כדי להתעורר. כשאנשים חוזרים מתשובה, מתי? אלף שהוא חולה, לא מרגיש טוב, שהוא כבר זקן, שהוא מרגיש שהחיים הולכים, אז הוא מתחיל להתעורר. האדם המתיח, כתוב, מפני סיבה תקום. פירוש הפירוש, תקום, זקן מגיע, תקום פניו. אומר הזוהר הקדוש, מפני סיבה. לפני שתגיע לסיבה, תקום, תחזור בתשובה. מפני סיבה תקום, לפני שתהיה בעל סיבה. למה אתה מניע סיבה שער לבן? למה שער לבן? מה פתאום נפחת שער לבן? כי פשוט אדם נפטר מן העולם, איזה בגדים הוא לובש, איזה חליפה, הכל לבן, תכריכים לבנים. אז הוא יסתכל ויראה, רגע, פה מתחילים לעטוף אותו כבר, הצבע שלו אותו כל הזמן. פשוט, מפני סיבה תקום. והכהן הגדול, הכהן, מה זה? תמיד הוא נמצא במצב של, יש לאדם קם בבוקר, תפילה בשעה 6, הוא קם ב5:55, והליכה היא 10 דקות, נגיע. הוא אומר, יש לי עוד זמן, 5, יש עוד זמן, הוא ישן. השני קופץ, מה ההבדל? אם אתה שריפה הבית, שריפה, אש, לא יודע, קופץ? מהמיטה? לא רצה מצוות לעשות? אדם שיראה את החיים שלו, את הצורת חיים, במה הוא מסתכל, זה כהן גדול. זה כהן הגדול. נכון, גם בכוח, כן, בכוח. מה זה כוח? כוח פיזי. הוא גדול מכולם. ראיתם פעם, איך אתה יכול להגיד גדול מכולם? אין אנשים שמתאבקים, מרימים משקולות, כל אחד נראה בעשירים גדול מאוד, כן? מה, הוא לא יותר גבוה ממנו? אבל בואו נראה איך הוא מתייחס לדברים. אותו אדם, הוא עצלן, כהן גדול, אין לו, תמיד הוא חי במצב של עשייה. זה כהן הגדול מאחיו. אם כן, אנחנו פה כמה חלקים. קודם כל, היסוד הראשון, שאדם צריך עליו לעבוד בעיקר אמור ואמרת, שהדיבור של האדם יהיה דיבור נקי, שיהיה דיבור שלם. לא יוצא מפיו דבר מגונה או דבר תמה. כמה צריכים להישמר ולהיזהר, ויותר מכך, ולא רק דבר מגונה, גם לכבד את השני. באמירה יפה, איפה? בבית. דיברנו פעם שעברה, הבטחה כמוך, הבטחה לרעך זה לרעייתך כמוך. גם פה נדבר כמה צריך דיבור נכון לאישה, לילדים בבית, לא לפגוע בהם, להרים אותם, לעורר אותם, לטפח בהם. דיבור קטן יכול להרוס. ואסיים לכם, לפני כמה זמן היה זוג, שיש לו כמה ילדים, הוא סופר וחצי לומד, הוא יודע, בית טוב. יש לו ילדה בת 12.5, עוד שרדים קטנים גם כן. בית יעקב לומדת, בת טובה, לומדת בצורה יפה, בלימודים שלה. עם האמא שלה, איזה קשר טוב יש ביניהם. קשר ממש נפלא מאוד. והנה, הוא מספר שקרה מקרה, הילדה השתנתה. פתאום, את האמא לא מכבדת, עונה לה לא בצורה יפה, לא רוצה לעזור לך, מי את? איזה מי לא מתאימות לה. הילדה נהפכה לגמרי. ודיברו איתה, לא מבינים מה הסיבה.
עד כדי כך שהולך גם ליועצים, לשאול. לקחו את הילדה, דיברו, לא מבינים. נעלם. הילדה השתנתה, והבית הרגיש מאוד גרוע. מה יש לילדה עם אמא שלה? עברו כמה חודשים, אז פעם פנה אלינו גם לדבר איתי. מה הוא עושה? בוא תגיד דבר אחד. אין חור בסירה סתם. יש מים, נכנסו לסירה שלכם. יש בו איזה חור כנראה. תגיד לי, אתה כעסת על אשתך פעם אולי, צעקת עליה. לא, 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 חס ושלום. עזוב את החס ושלום. בוא נחשוב ביחד. תגיד את האמת ואני לא שומע. אל תתבייש. כעסת עליה פעם? בוא נחשוב אולי. אומר לי, כן. מתי זה היה? אומר לי, לפני כמה זמן. בשבת הגיעה מהתפילה, והאישה לא הכינה טוב כמו שהוא רצה. כל אחד בדמיון שלו הכינה חצילים, לא הכי מתוגנים טוב. הוא נורא כעס וצעק על הצעקות. מה אמרת לה? את כזאת וכזאת וכזאת. הוא אומר, מילים לא הכי נכונות. אמרתי, בשלוחן, הייתה הבת שלך? אומר לי, כן, אני שמעת הכל. מתי הרגשת אצלה שינוי? כמו את השבת. אתה יודע מה? אתה אשם בזה. כשאתה לאשתך דיברת איתה לא בצורה נכונה מתאימה, וילדה שמעה את זה, מה אתה דורש ממנה אם אתה האבא ועוד אשתך בגדר של בעיה? מה הלך לעשות? שמע אותו. קודם כל הוא שמע אותו ככה נבהל. חפש יועצים. שמע דבר אחד. אתה עליך לקח פרויקט. תקרא לה אמא. תן כבוד לאשתה. תעזור לה. תכניס את הבית שהאמא היא העיקר. דביר שאתה רוצה לעזור ולעזות, ואז תראה מה שיקרה. טוב, קיבל את זה. כעבור שבועיים, שלוש, נו, מטורה מצא, אומר לי, מה לך את האמת? נכון, באמת נכון. ככה עשיתי, והילדה פתאום לבד. עוזרת לאמא בחזרה, בכלים, בכביסה, חזרה כמו שהיה. אתה רואה? אל תחפש את הגנב במקום אחר. אתה בעצמך עושה את החור שלך בסירה שלך. הדיבור של האדם, איך תכבד אשתך בעיני הילדים. תרים, תכבד, תאריך. הפה זה הכלי הכי קדוש שניתן לך. ויותר בכך דיברנו שהתורה שהיא נצח והגוף שהוא זמני, הפה שהוא נצח, הוא יכול לשלם בלימוד תורה, תורה היא כתצח. כמה אדם צריך לדעת לעבוד על, לעבוד על הנושא, לעבוד על הפה שלו, על דיבור שלו, על הצורת אמירה שלו. כמה זה חשוב. יהיה רצון באמת שנעשה רצונו כרצונו. ונזכה אנחנו. שיתן בנו עובדו באמת. ישמע תפילתנו. נזכה בקרוב לגאולה השלמה. כן יהיה רצון ונאמר אמן.